קול אחר. להאזין לרדיו אחרת. הישרדות, האח הגדול, המרוץ למיליון, ללאלנד, בייבי בום. מציאות נושכת. כל מה שרציתם לדעת על העולם הריאליטי. ערב טוב, מאזינים ומאזינות יקרים. השעה שעה ואתם איתנו כאן ברדיו קול אחר. אם אתם מכירים את רוסלנה ולא רק מחברה של, אז מקומכם איתנו. אם אתם מתים על דודו מאפולה, אז בנים על ברק ושי חי, מקומכם איתנו. כן, כן, היום אנחנו בספשייל בנושא תוכניות הריאליטי שממשיכות להשתלט לנו על המסך. היום ננתח לעומק על אותם ונדון במספר שאלות הרות גורל שתשובותיהם ישפיעו באופן ישיר על עתיד הריאליטי. רועי, אז באיזה נושאים נעסוק היום? אז ככה, ראשית נדבר על מה המניעים של בני אדם להיכנס בכלל לתוכניות הריאליטי. הרצון להתפרסם כדי להיות סיפור הצלחה כמו לירה שדה ועניין טייב, או בכלל משהו אחר. וכמובן נדבר באותו נושא, אודות מה שפורסם לאחרונה בגלובס, על החוזים הדרקונים, שהזכיינות רשת, קשת, ערוץ 10, נותנות למתמודדים רגע לפני שהם מצליחים וזוכים בהכרה ופרסום. שנית, נדבר על התערבות ההפקה בתכני התוכנית. ואיך זה משפיע על המתמודדים. ובסופו של דבר נשאל האם בכלל רואים תוכניות ריאליטי. כיום, בשנת 2015, בישראל, אך אין ספור תוכניות כאלה במהלך העשור האחרון. האם זה סופו של עידן הריאליטי? כתבנו זאב טנבוים יביאו את הפרטים. ואל תשכח רואי את הנושאים הכי הכי בוערים בשיח הישראלי. ריאליטי מול אקטואליה, עד כמה זה שונה ומה הדמיון. ושנית, עד כמה הוא מראה על חברה הישראלית בה אנו חיים. ולקינוח נערך אורח מפתיע שיביא נקודת מבטו על עולם הריאליטי כשופט עבר בתוכנית המוזיקה הכי נצפית בתולדות הטלוויזיה כוכב נולד ובמאי של מחזות זמר בהווה. אני חי במציאות מדומה, מנסה לסלול לי דרך אבל לא עקומה, כי אני חי במציאות מדומה, מנסה לעבור אבל סוגרים לי חומה, כי אני חי במציאות מדומה, כל אצבע על ההדק נראית לי קרה. אז כמו שכבר אמרנו, הנושא הראשון שנעסוק היום בתוכניתנו הוא מה בעצם מניע אנשים להשתתף בתוכניות הריאליטי. נוי, לפי מה שנראה לך, מה את חושבת שמניע את המתמודדים? האם זה רצון להתפרסם בכל מחיר, לגרות על עצמך דברים חדשים שלא ידעת על עצמך בעבר, או סתם בשביל החוויה? אני חושבת, אתה יודע מה, עזוב מה שאני חושבת. בשביל זה נמצא איתנו כתב השטח שלנו זאבי טננבאום, שביצע ניתוח מעמיק ושאל סטודנטים רבים בקמפוס את השאלה, מה בעצם גורם למתמודדים ללכת לתוכנית ריאליטי. ערב טוב זאבי, נשמח לעדכון בנוגע לממצאים בשטח. ערב טוב, נוי ורועי, יצאתי לקמפוס ושאלתי מספר סטודנטים מספר שאלות בנושא, והשאלות היו, אם היו מציעים לך להשתתף בתוכנית ריאליטי, היית מעוניין? אז ככה, 11 אנשים אמרו כן, זה החלום שלי להיות מפורסם. 42% אמרו, כן, רוצה להיות מפורסם אבל לא בכל מחיר. 25% אמרו, בעבר האמנתי בפורמט, כיום פחות. ו-21% מהאנשים אמרו, בכלל לא מעניין אותי. שאלה נוספת שהיא, מה אתה חושב מניע אנשים להשתתף בתוכנית ריאליטי? אז ככה, 50% מהאנשים ששאלנו אמרו שהם רוצים להתפרסם ולהצליח בתחום השואו ביזנס, ו-20% מהאנשים אמרו שהם רוצים להשפיע על תודעתם של הצופים בבית, כמו טל מאח הגדול. ו-23% מהאנשים אמרו שבאים כתוצאה מחוסר הביטחון ומעוניינים לקבל חיזוקים חיוביים מהקהל בבית. ו-7%, שזה הכי פחות, אמרו שסתם בשביל החוויה. לאחר ניתוח ממצאים, עלו הניתוחים הבאים. שא', מרבית האנשים היו משתתפים בתוכנית ריאליטי, אך לא בכל מחיר. וב', ובנוסף, הסטודנטים חושבים שהמתמודדים שנכנסים לתוכנית, הם עושים זאת רק על מנת להצליח בתחום השואו ביזנס. וג', רגע, לפני שאתה ממשיך זאב, אני רוצה להתמקד איתך על נתון מסוים. כשאתה אומר בכל מחיר, האם אתה מתכוון לחוזים הדרקוניים ששמענו לאחרונה שהזכיינות חותמות עם המתמודדים? כן, שאלנו את הסטודנטים בקמפוס מה ימנע מהם להיכנס לתוכנית ריאליטי. וכמה מהדברים שאלו שהסטודנטים אינם מוכנים להיכנס
לריאליטי בגלל שמדובר בחוזים דרקונים וההתערבות מצד ההפקה. אז אבי, כמו שהסטודנטים אמרו את דברם וכמו שהשבט אמר את דברו בהישרדות, אני אפרט טיפ-טיפה יותר על מה שהתפרסם לאחרונה בגלובס, בנוגע לחוזים הדרקונים. שהמתמודדים בעצם חותמים עם הזכייניות. אז מה שהיה, זה היה בעצם אריאנה מלמד, מתמודדת באח הגדול הקודם, טבע את אחד מהמתמודדים, את גודוביץ', אדריכל וגם מתמודד באח הגדול, היא טבע אותו. עכשיו, לה אסור, בתכלית האיסור, לטבוע את אחד מהמתמודדים, מאחר שאותה זכיינית, בעצם אם אתה בתור מתמודד תובע בעצם את המתמודד השני, אז אתה בעצם בצד השלישי אתה יכול גם לטבוע את הזכיינית, כי אז מאשימים בסופו של דבר את הזכיינית שהיא בעצם אחראית בעצם למשחק. אז מכאן ועלה ראו בעצם את החוזה של הזכיינות למול המתמודדים וגילו שהמתמודד בנוסף חותם על הצהרה שהוא מודע לכך שהוא חשוף לסיכונים שיכולים לפגוע בבריאותו הפיזיים ונפשיים. כמו כן עשו לדבר דברים רעים על התוכנית עד שנה משידורה ועוד כל מיני סעיפים דרקוניים אחרים. רגע, שנייה, לפני שאתה מציג את המחקר הנוסף, אני מעוניינת להתמקד איתך בנוגע להתערבות ההפקתית שהצגת בשאלתך למול הסטודנטים, כפקטור שגורם לאנשים לא להיכנס לתוכניות ריאליטי. אז אני מבינה שגם היה בנוסף שאלה שהתמקדה בנושא הזה, נכון זאבי? נכון מאוד. כמו שאתם רואים, כשהלכתי לשאול את הסטודנטים את השאלה, האם הם חושבים שאנשים שזוכים בתוכניות זוכים כי מגיע להם או בגלל שההפקה התערבה? ומנו ככה, 60% מהאנשים מאמינים שברור שההפקה התערבה, הכל מכור מראש. ו-25% מהאנשים חושבים, אני חושב שרק במקרים קיצוניים יש התערבות הפקתית. ו-15%, שזה הכי פחות, אמרו, מה פתאום? אני חושב שההפקה פועלת על פי הצבעתם של קהל הבית. כלומר, הנתון הכי בולט הוא שרוב הסטודנטים חושבים שיש התערבות גורפת מצד ההפקה. אז תודה רבה לך, זאב, בשלב זה. אז נוי, מסתבר שיהב בן אבט לא טעה שמצא על החוף את התסריט של הפרקים הבאים וגילה לטענתו, אני חוזר לטענתו, שההפקה מתחילת ליצור הצסה נגדו ולגרון לו להיות מודח. או לחילופין שסיפר בנוסף ברעיון, אני מזכיר ביות אחרונות, על התנאים מזעזעים מצד ההפקה, באי הזומבי. וכן התערבות גורפת על רוסלנה כדי להשתגע לשלבים הגבוהים במשחק בתור החברה של אייל גולן כמובן. נכון מאוד, וזה לא המקרה הראשון ששמענו אם אתה זוכר. היה את הסיפור המדובר באח הגדול, ששר שיין פיין התלונן להפקה שמצבו הנפשי לא טוב, והוא רצה ללכת הביתה. אז הביאו לו כדורים פסיכיאטרים. כן, מה ששמעתם, הביאו להפקה פסיכיאטר שיחלק מועדות בבית כנסת כדורים למי שעושה רעש. יש את היתרונות ויש את החסרונות. אלה שהולכים לריאליטי לא מסתכלים על החסרונות, אלא רק על היתרונות, את הפרס הגדול, הפרסום, דרך קהל להצליח. תראי למשל את נינט, בחורה פשוטה, מקריית גת, חיילת, שהיום הפכה לכוכבת ענקית שכולם מכירים ומדברים עליה. נכון, היא עבדה מאוד קשה כדי להגיע לאנשי היום, והיא לחלוטין מצדיקה את מקומה. ואלו אנשים שהריאליטי רק עשה להם טוב. אפשר להגיד הרבה דברים על הריאליטי, אבל בלעדיו לא היינו מכירים הרבה מאוד אנשים מעורכים היום, כמו לדוגמה לירה שדה, נדב גדג' ועוד כל מיני אנשים שהיום נמצאים בתעשייה שלנו. נכון מאוד. דוגמה לקח נדב גדג' שניצח בהריאליטי הכוכב הבא, והביא לישראל את המקום התשיעי והמאוד מכוון של מכובד של אירוויזיון 2015. ולכן נעשה לו פה כבוד בתוכנית, והנה הסינגל שהוא לא כזה חדש, אבל הוא יחסית חדש. Good vibe של נדב גדג'. I was so hopeless, took my bike for a ride just to clear my mind from this. ככה, אז אחרי שדיברנו על עולם הריאליטי, מתמודדים על ההפקה ומה שביניהם, בואו נדון על האם בכלל אנשים היום צופים בכלל בריאליטי. לצורך כך, שלחנו שוב את הכתב הבית שלנו עם השאלה הזו. אז ערב טוב, נוי ורועי, יצאתי לשטח בשאלה שמעניינת אותנו, והיא: האם אתה רואה היום תוכנית ריאליטי? אז ככה, 25% מהאנשים אמרו, כן, ברור, מכוכב נולד של פעם ועד הישרדות של היום. ו-65%, שזה הכי הרבה, אמרו, כן, בעבר הייתי מלא ריאליטי, על היום, פחות. ורק 5% אמרו, לא, בעבר הייתי ריאליטי, היום אני בכלל לא רואה, אלא רק סדרות איכותיות. ו-5% אמרו, אף פעם לא עניין אותי ריאליטי. במה שאנו, הסטודנטים עולה, כי רוב הסטודנטים ראו בעבר מלא תוכניות ריאליטי שזה היה פופולרי. וכהיום פחות סטודנטים צופים. אז לפי הסקרים נשאלת השאלה, האם יש טעם לייצר עוד תוכניות ריאליטי?
תשמע רואי, לריאליטי לרוב יש נתוני צפייה גבוהים, יחסית לז'אנרים אחרים, כי היא מאוד מבדרת, וכי עושה שימוש במניפולציות רגשיות. במקרים בהם היא עשויה היטב, והיא גם מייצרת אפקטים רגשיים עזים. את מתכוונת לתוכניות כמו אח הגדול למשל? כן, כך זה נראה. אך עדיין בכל זאת הרייטינג יורד. אפשר לשים לב כי ממוצע הצפייה בעונה השישית של האח הגדול היה נמוך יותר מהקודמת. שתי עונות שודרו בקיץ. בעוד העונה החמישית נהנתה מנתון ממוצע של 36.3%, העונה השישית רושמת ממוצע צפייה של 33%. הרחק ממוצע העונה הרביעית שרשם 41.1%. נוי, זה לא כוח אבסולוטי. כי בניגוד לאח הגדול אני יכול לספר לך שהמרוץ למיליון רק עירב אליו צופים. העונה הראשונה התחילה ב-30.1%, והנה לא מזמן הסתיימה לה עונה הרביעית לפני שנה שגרפה 35%. לכן אני הייתי שואל את השאלה, האם יש כאן עניין של איכות למול תוכן? בדיוק בשביל זה רואי, כתב השטח שלנו יצא לבדוק מה הסטודנטים שלנו מעדיפים בפריים טיים, סדרות איכות או ריאליטי. אז כמו שנוי אמרה, יצאתי לשטח במטרה לבדוק מה הסטודנטים שלנו מעדיפים בפריים טיים, סדרות איכות או ריאליטי. בוא נשמע, ומיד נדון על הפרטים. 24/7. יצאנו לקמפוס לראות מה הסטודנטים מעדיפים לראות בפריים טיים, ריאליטי או סדרות טלוויזיה. אני מעדיפה סדרות. יש לך זמן להתנתק ובאמת לצפות בסדרה בלי לשפוט את המציאות שבה אתה חי. יותר ליהנות ולא ממקום שיפוטי. אני מעדיפה סדרות טלוויזיה, כי ריאליטי הוא קצת מרגיש לי לא אמיתי. תלוי איזה סדרות ותלוי איזה ריאליטי. כללי אני כן בעד תוכניות ריאליטי, אבל בגבול האנושיות. סדרות טלוויזיה. כאילו ריאליטי זה ממש רדוד בעיניי, אז אני מעדיפה כבר סדרות טלוויזיה. לא רע, לא את זה ולא את זה. אני מאוד נרתעת מריאליטי. אני מעדיף סדרות טלוויזיה, כי אני מוצא יותר תוכן. לגמרי תוכנית טלוויזיה, כי ריאליטי זה זבל, אני חושב שהם מזריקים לי חרטה בשכל. סדרה יש לה תוכן, יש עניין, יש למה לחכות. אז כמו ששמעתם, באוניברסיטה שלנו, כל מי ששאלתי מעדיף תוכנית תוכן למול תוכנית ריאליטי. הם מעדיפים תוכניות איכותיות ולא תוכניות רדודות על פי הדברים ששמעתי. אז בעצם מה שאתה אומר, שכיום אנשים מעדיפים לראות תוכניות תוכן או תוכניות אקטואליה על פני תוכניות שבעצם גורמות לנו לברוח מהמציאות. כלומר, אם אני אביא אותך נכון, נוי, את מתכוונת לבריחה מהמציאות? הקיימת שמתרשת בשנת 2015 לנגד עינינו, למול המציאות, שדוח העוני מתפרסם וקובע שאחד מתוך שלושה ילדים הוא אני. שיש שחיתויות, הטרדות מיניות, כמו הפרשיות המוכרות לנו של ינון מגל, פרשת הניצבים במשטרה, פרשת סילמן שלום ועוד. כן, אבל אל תשכח רואי, הפרשיות הללו מתפרסמות, שאגב גם אותם משטיחים ומרדדים, כמו מה שעושים בריאליטי, שרבים על קוקוס וסלט פירות, ולא מציפים את הבעיות האמיתיות של החברה הישראלית. הצופה הממוצע לא ירצה להתעסק בכל הקישקה ותחלוי החברה, אלא ירצה לשבת בנוחות על הספה, לפצח גרעינים, ולשמוע ויכוחים על שטויות בין דיירי האח הגדול, שעומר מלשי, מיסטר מיאגי ועוד כל מיני דוגמאות. יותר מזה אני יכול להגיד לך, גם לצפות בוויכוח סוער אינטליגנטי ונשכני בין שני ח"כים, גם זה סוג של ריאליטי. הרי מה יש בעצם בריאליטי? המון דרמה, כעסים וסיפורים אנושיים. פשוט תוסיפו לזה קצת אינטליגנציה ותקבלו תוכנית אקטואליה. תרשי לי להוסיף, אני חושב שזה לא רק הבעיה של הצופה הממוצע, אני חושב שזה שילוב בין לרדד לצופה את התכנים בטלוויזיה על מנת שלא יתעסק ולא ימחה כנגד הטייקונים, שהם בעצם הם הבעלים של אמצעי התקשורת. הרי ב-2015 אני בטוח שהטייקונים ניסו שאזרחי ישראל יצפו בריאליטי, דוגמת האח הגדול, ולא יצאו להפגין בבוטות כנגד הממסד השלטוני והטייקונים. אנחנו הרי יודעים שהמחאה הגדולה התחילה עם בוסט תקשורתי, עד שהמפרסמים הרגישו שאף אחד לא קונה מהם, וחייבים להפסיק את זה. ובסוף הפסיקו את זה, זה פשוט מעצבן אותי, אני חושב שעדיף להתעסק בבעיות של החברה שלנו, לנסות לתקן אותם, מאשר להתעסק בריאליטי. דיברת קודם על הצופה הממוצע, ואני חייבת לציין שהצופה בתוכנית הריאליטי יהיה מעוניין להתחבר לדמויות בריאליטי. ולכן, לרוב נותנים במה לאנשים אנונימיים בחיי היום-יום, על מנת ליצור מצג שווא של קרבה לדמויות הללו. תמיד יהיה את ההומו, הערבי, אשכנזי המתנשא, הספרדי הפשוט, הרוסי, הזקן שלא מבין כלום מהחיים שלו, השמאלני יפה הנפש, הימני הברברי ועוד שלל מושגים שאנחנו מכירים אותם ביום-יום, ונקבל הקצנה שלהם בתוך התוכנית. אז באי לתת מסר לאומה. אז בואו נתעורר ונתחיל להבין שהם משחקים לנו עם החיים. נתחיל לראות תוכניות, נתחיל לצאת להפגנות כדי שהחברה שלנו תשתפר. צריך להתחיל להבין בפוליטיקה, בפיתחון, בכלכלה, לראות המקור, המערכת, עובדה, חדשות בכל יום, שנוכל להתעדכן ולראות את הנעשה במדינה. ולא לראות ריאליטי, שגורם לנו בעצם לברוח מהמציאות. נוי, אני, את, זאב, וכל האולפן הזה צריך איזו מנה של התעוררות. אז בואו נשים שיר שבעצם ירים את המצב רוח. הזמן להתעורר שהדג נחש, יאללה קבלו.
אז כמו שהבטחנו לכם, האיש שביים אין ספור הצגות, שפט 9 עונות בכוכב נולד, תוכנית המוזיקה הכי נצפית בעשור האחרון. ערב טוב, צדי צרפתי. ערב טוב. ערב טוב, צדי. אז צדי, אחרי ששפטת 9 עונות בכוכב נולד, ביימת אין ספור מחזות זמר והצגות. רצינו לשאול אותך, איפה אתה יותר נהנה, בטלוויזיה או בתיאטרון? ונשמח אם תפרט בבקשה על הפרויקטים שאתה עובד בימים אלו. תשמעי, קודם כל תיאטרון זה הבית שלי, משם התחלתי, ושם אני מרגיש הכי נוח, זה המקצוע שאני במים, ובמים מביאים הצגות, עכשיו אני מביאים למשל בקאמרי, ציפור הפרברים, שאני מחכה לזה מאוד, וזאת עבודה ענקית, הפקה ענקית. מעבר לזה טלוויזיה, זה היה בין, זה תמיד כאילו אני נהניתי נורא בטלוויזיה, אבל בטלוויזיה לא שיחקתי או משהו. הייתי אני, כלומר, במאי שיושב ושופט בטלוויזיה, זמרים שבדרך כלל זה מה שאני עושה בחיים. אז צדי, רצינו לשאול אותך, כוכב הבא היא גלגול של כוכב נולד. התוכנית המיתולוגית שבה אתה שפעת. האם אתה צופה בזה היום? מה אתה חושב על הפורמט החדש? האם אתה אוהב את הקונספט? חושב שזה יעבוד לאורך זמן? תשמע, להגיד לך מה, אם זה יעבוד לאורך זמן, זה בטח אני לא יודע, כי בסך הכל, זו התמודדות נורא קשה היום, עם כל מה שקורה, עם כל התוכניות מסביב, וזה נורא, אבל אני נהנה מזה, כיוון שקודם כל שרים מדי פעם, אני לא אומר כל הזמן, שרים שם גם בעברית, שזה משמח אותי מאוד, שבתוכניות אחרות אין זכר לעברית, ואני אוהב לשמוע זמרים ששרים בשפה שלנו, שירים שלנו, שאנחנו גדלנו איתם, וזה משמעותי לי. מעבר לזה, התוכנית היא על הכיפק, אתה יודע, אני מאוד נהניתי בשבוע האחרון, זה היה כיף גדול. וכל התוכניות האלה בעצם מתחילות ונגמר במתמודדים. זה לא מסביב, נכון שהשופטים נהדרים לזה, אבל אם יש לך מתמודד מעניין, הוא עושה לך את התוכנית. נכון. בתור שופט ריאליטי בשעבר, עסקנו בתוכניות שלנו, האם ריאליטי יישאר בתודעה עוד זמן רב? האם אתה חושב שהריאליטי יישאר? תשמעי, ריאליטי, להגיד על ריאליטי, על כל ריאליטי, כאילו, הרי אין שום קשר בין הכוכב הבא והישרדות, או בין הישרדות והאח הגדול, למשל. זה באמת עולמות אחרים לגמרי. שם זה תחרות כישונות, זה תחרות הקהל אוהב לצפות בתחרות, כל תחרות, לגלות כישרונות, להיות מחובר לזה. השאר, תשמעי, הישרדות, האח הגדול, זה, אני לא יכול לומר, אבל אני יודע שזה מחזיק המון שנים. עם עורך טוב, הם בונים איזשהו סיפור טוב בתוך, עם האח הגדול, הם מצליחים עכשיו ליצור איזה עניין בין אנשים, ולבנות סיפור טוב, אז לא עובד. מעבר לזה באמת שאין לי מושג, אני לא יכול לנחש, את יודעת. זה לא דבר שאפשר שמישהו יכול לומר. אבל אם כל כך הרבה שנים זה עבד, אין ספק שזה עדיין עובד, ואנחנו בשנים הבאות יהיו לנו עוד כמה שנים שאנחנו נחיה אותם. אז ככה, אני רוצה טיפ-טיפה לחזור איתך אחורה בזמן, לזמן ששפעת בכוכב נולד. אנחנו דיברנו פה בתוכנית על התערבות במספר הפקות ששמענו, גם חוזרים דרכוניים וגם האם הפקה בוטה כמו ששמענו בהישרדות, מה שפרסם יב בן אבט בעידות האחרונות, האם בתור שופט עבר, האם יצא לך לשמוע, אם אתה יכול לספר כמובן, על איזה התערבות של ההפקה? אתה לא חייב לספר? תשמע, אני עבדתי, הייתי, בואו נאמר שאני הייתי המון שנים בתוכנית הזאת, בכוכב נולד, הייתי כמעט כל השנים, חוץ מהעונה הראשונה, הייתי 9 עונות. עבדתי עם משרד שקוראים לו, עם הבית, עם בית טדי, עם טדי הפקות, הכל היה ישר כמו סרגל, לא היה לי מושג, החוזים לא היו דרקוניים, הכל היה נורמלי, אני לא יודע על מה מדברים, יכול להיות שאת הילדים, אבל גם אני יודע שהילדים היו נורא מושרים, אין ספק שמי שלא עובד ומי שלא מצליח ולא מבינים שהתוכניות האלה הם בסך הכל פלטפורמה שדרכה
אתה יכול אולי לעשות, אני לא מבטיחה שום דבר, אף הצלחה בתוכנית כזאת לא גורמת לזה שאתה תאמין שהנה מפה החיים שלי השתנו ואני אהיה סיפור הצלחה גדול. לא, התוכנית תגברה ומפה אתה צריך להתחיל לעבוד. הטלוויזיה לא יכולה לעזור לך, בית ההפקות בוודאי שלא יכול לעזור לך. אם פה ושם החתימו אותם, זה בסדר, הם מרגישים, הם החתימו אותם לפני התוכנית, לפני שהם היו כוכבים, הם יכלו לא לגשת, לסרב. זה הכל... והאם... צדי, אני רק שואל אותך שאלה, האם יציאו לך להשתתף כשופט באקס פקטור, או בדה וויס, או בכל תוכנית מוזיקה אחרת, אתה תרצה להשתתף? תחזור לזה? קודם כל לא הציעו לי, כיוון שאני כבר מציתי את זה מאוד מאוד, גם מבחינתם וגם מבחינתי. זאת אומרת, אתה יודע, אני הייתי כל כך הרבה שנים על המסע בתפקיד שופט, אז זה לא שאני אגיע ויגיע בתור דבר חדש ומרענן. אני כבר לא יכול להיות התבלין המרענן לתוכניות האלה. זה ברור לגמרי. אבל אם בכל זאת יקרה משהו, אתה יודע, וזה, אין לי מושג איך אני אענה. בוא נאמר שאני לא אתרוק את הדלת ולא אסרב, אני נהניתי, יכול להיות, לא רוצה להגיד. אבל בשביל להיות כן, אני לא מחכה לזה וזה גם לא יקרה. ורצינו לשאול אותך, איפה אתה רואה את עצמך בעוד 5 שנים מהיום? אולי עדיין ממשיך לביים אין ספור הצגות ומחלות זמר שאנחנו רואים כמו שיער, החידוש של שיער, ועוד כל מיני הצגות ומחלות זמר, או דברים אחרים בקריירה? תשמע, אני, קודם כל, הלוואי, הלוואי שנוכל עוד 5 שנים לדבר. ושאני אגיד לך שאני עדיין באותו מקום, שאני עופץ ומסיים ופריא, וזה מה שאני רוצה, להגיד לך איפה, אם אני אהיה פה ואני אהיה פריא, הכל טוב, יהיה כל טוב ויפה, אז אני אהיה מאושר. אני לא הייתי רוצה שהחיים שלי ישתנו, לא הייתי רוצה יותר מזה. פה מה שיש לי עכשיו אני מאושר. אוקיי, צדי, קודם כל, תודה רבה לך שהיית איתנו בשיחה הזאת. אנחנו מאוד מאוד מודים לך, והיה מאוד מאוד כיף לשמוע אותך, ולבחון את הדעה שלך בתור שופט עבר בכוכב נולד. תודה רבה לך שהיית איתנו. מודים לך מרדיו קול אחר. תודה רבה. ולילה טוב, ערב טוב. אז מעכשיו הכוח עובר לידיים שלכם. נשמח אם היום אתם תפתחו את ערוץ 2 ותצפו במערכת של מיקי חימוביץ' ולא תזפזפו לערוץ 26 בשלט. אנחנו רוצים מכאן להגיד תודה רבה למפיקה הראשית שלנו, שירן קלמן, שהפיקה את התוכנית שלנו. וכמובן לטכנאית השידור שלנו, קורל מאסטר. ובראש ובראשונה, תודה רבה לרועי גלר שהיה איתנו כאן היום. והאחרונה, האחרונה חביבה ומיוחד במינה נועד בוני, ואני רוצה גם להזכיר, שכחנו איך אפשר שלא את כתב השטח שלנו, כתב הבית שלנו, זאב טננבוי. אנחנו סיימנו, ומיד אחרינו המילה האחרונה עם רותם אפשטיין. המשך חזרה נעימה. I'm gonna see ya, I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day, maybe next time. אתם מאזינים לרדיו קול אחר, 106 FM. להאזין לרדיו אחרת.